בצהל סיימו לחקור את האירוע הטרגי שבו נורו למוות שלושת החטופים הישראלים, אלון שמריז, יותם חיים וסמר אל תללקה, בידי כוחות צהל בשוג'איה. שלושת החטופים הוחזקו בידי מחבלי חמאס בתוך מנהרה. עם התקדמות התמרון הקרקעי בצפון הרצועה, החליטו המחבלים להוציא אותם החוצה. סמוך לפיר שממנו הוצאו, השאירו השלושה פתק בכתב יד, שעליו נכתבה המילה הצילו. המחבלים לקחו את החטופים למבנה במרחק 670 מטרים, שם הוחזקו בידי ארבעה מחבלים. ביום ראשון, 10 בדצמבר, בשעה 5 בבוקר, יצאו לוחמי סיירת גולני לסרוק מבנה חשוד, סמוך למבנה שבו הוחזקו החטופים. לוחמי סיירת גולני פרצו דרך קיר המבנה ושלחו פנימה כלב של עוקץ, הוא נורה למוות על ידי המחבלים. שלושה מחבלים חוסלו על ידי הלוחמים, מחבל נוסף חוסל באמצעות טנק ומחבל נוסף באמצעות מלט מסוג זיק. אחד הלוחמים שמע צעקה חטופים הצילו, אך חשב שמדובר בניסיון משיכה של מחבלים. הלוחמים עזבו את המבנה מחשש שהוא ממולכד. מסוק רב ירה למבנה שני טילים, החטופים לא נפגעו. שלושת החטופים צעדו מרחק של 1,017 מטרים תוך שהם מפלסים את דרכם בתוך אזור לחימה במשך יומיים. הם נכנסו למבנה והציבו עליו את השלטים הללו, SOS והצילו חטופים. המבנה הותר באמצעות רחפן צהלי מהאוויר יממה לפני שהשלושה נורו למוות. ביום שישי, 15 בדצמבר, בשעה 10 בבוקר, שלושת החטופים יצאו מהמחבו וצעדו לעבר המבנה שבו שהו לוחמי גדוד 17. מהמבנה הזה הם זוהו על ידי קלם ממרחק של 38 מטרים. הם צעדו בלי חולצות ותועדו במשך כ-30 שניות מהאוויר כשהם מנופפים בדגל לבן. למרות זאת, הקלה פתח לעברם באש, שני חטופים נהרגו מיד. בשלב זה מפקד הגדוד צעק חדל, כוחות נוספים הוקפצו למקום וגם טנקים, ובגדוד נערכו לחסל את הדמות שברחה למבנה סמוך שהחשיבו כמחבל. רק אחרי 15 דקות המג"ד צעק לעבר המבנה צל לכיווננו, חטוף יצא החוצה תוך שהוא צועק הצילו, לוחם שהיה בחדר אחר במבנה של גדוד 17 ירה לעברו, החטוף נהרג. רק כשהלוחמים עמדו מעל הגופות הם הבינו שהם ירו בשלושה חטופים ישראלים. לאחר הטרגדיה, כוחות צהל שבו למבנה שבו הוחזקו החטופים 5 ימים קודם לכן. על גופו של הכלב שנורה למוות נמצאה מצלמה שהקליטה את ההיתקלות של לוחמי סיירת גולני, שבה נשמעו החטופים צועקים, הצילו חטופים, אנחנו במדרגות, לצד פיצוץ של רימונים. בצהל חידדו את ההנחיות ללוחמים בשטח ואת הוראות הפתיחה באש, כדי להיערך לאפשרות שעוד חטופים יצליחו להשתחרר משוביהם, אך דבר כבר לא יצליח להשיב את אלון, יותם וסמר זיכרונם לברכה, שעשו הכל כדי להינצל ונורו למוות בידי צהל.